אני נור, אני מסיימת עכשיו שנה שנייה בתוכנית. אז בעצם מאז שהייתי קטנה הייתי מאוד סקרנית. כבר בגיל מאוד צעיר, אמא שלי תפסה אותי אוכלת חיפושית קטנה, כי רציתי להרגיש מה זה ואיך זה. קצת בגיל 7-8 התחלתי ככה, אני סוגרת את הצ'אט, וואי. אז בגיל 7-8 ככה התחלתי להתעניין בספרים, ובחטיבה הייתי מסיימת ספר כל 4 ימים ועוברת לבא. אבל בעצם מה שאפיין את הספרים שקראתי זה שבניגוד לילדים אחרים שהתעניינו בספרי מתח או בספרי אהבה, מאוד עניין אותי התנהגות אנושית, קבלת החלטות והבנת המניעים הפנימיים של אנשים. גם באותה תקופה בחטיבה התחלתי לעשות דברים שהם קצת שונים בנוף של נצרת. פעם אחת גילחתי את כל השיער, פעם אחרת צבעתי הכל לאדום, וככה מה שאפיין את התקופה הזו היא שמאוד ניסיתי להבין מי אני ומה אני ולמה אני פועלת איך שאני פועלת. אז ככה מאוד התחברתי גם לטוק שואוז והתחלתי לראות דוקטור פיל ואופרה וינפרי. וכבר בתחילת כיתה י' ידעתי שאני רוצה להיות פסיכולוגית קלינית ממש כמו דוקטור פיל. עם סיום כיתה י' החלטתי שאני מתחילה ללמוד תואר פסיכולוגיה וחינוך מיוחד. וככה בעצם התחילה דרכי האקדמית. בקביצת 5 שנים קדימה, אני לקראת סיום תואר שני בפסיכולוגיה קלינית, ואני אמורה להתחיל לטפל. ואני קולטת שאני עוד לא שם, שאני צריכה עוד קצת זמן ללמוד ולחקור ולהתפתח לפני שאני יוצאת לשטח. אז בעצם פניתי למרצה שהייתי קרובה אליה בתואר שני וביקשתי להתייעץ. חצי שעה אחרי יצאתי מהפגישה עם מנחה ללימודי הדוקטורט. גם כשרציתי לבחור את שאלת המחקר שלי, מה שעניין אותי ומה שאפיין אותי זה הרצון שלי להבין ולחקור את ההתנהגות האנושית, ממש כמו דוקטור פיל וממש כמו שאחת את החיפושית בעצם. אז שאלת המחקר הכללית שלי היא איך אנשים עם דיכאון מאבדים גירויים חיוביים. בעצם כולנו יודעים שאנשים עם דיכאון מתמקדים בשלילי. הם מפרשים סיטואציות בצורה שלילית יותר, הם זוכרים דברים בצורה שלילית יותר, או מתקשים להסיט את המבט מגירויים שליליים. אבל מה קורה כשאנשים עם דיכאון נחשפים או נתקלים למשהו חיובי? אז בעצם דמיינו לכם שאתם מגיעים למסיבה. ולפתע אתם רואים כמה אנשים שאתם מכירים. אז חלק גילו התעניינות. אולי חלקו אפילו, וחלק אחר מהאנשים שאתם מכירים לגמרי התעלמו מהנוכחות שלכם. אז למי תבחרו להתמקד? כולנו נרגיש קצת לא בנוח עם ההתנהגות האדישה, וזה לגיטימי וזה בסדר. אבל רוב הסיכויים שגם תחליטו להפנות את הקשב לאנשים השכיחו, אולי אפילו גם תזמו שיחה איתם. אם כך, החוויה שלכם מהמסיבה תהיה חיובית. אתם תזכרו בה בהמשך כשתרצו להגיע לעוד מסיבה. לעומת זאת, אנשים עם דיכאון הרבה פעמים יתקשו להפנות את הקשב לחיובי וישארו עם השלילי. ובעצם החוויה שלהם מהמסיבה היא יותר שלילית. הם יוצאים מהמסיבה בתחושה שלילית, העמדה שלהם כלפי מסיבות שלילית יותר, אולי גם אפילו כלפי אנשים אחרים וגם כלפי עצמם. אז בעצם הבנו שאנשים דיכאון מתקשים להפנות את הקשב לחיובי. אז בעצם המחקר שלי, אני מנסה לאמן אנשים להפנות את הקשב לגירויים חיוביים ולראות אם אנחנו מצליחים לאמן אותם בזה. אז יש כמה מחקרים שמראים שאנשים דיכאון, כשיש משהו חיובי שקורה, אז הם כן מצליחים להרגיש רגש חיובי. בעצם יש להם מין פיק מאוד גדול ואז ירידת מתח, ואז הם חוזרים לשלילי. אז מה שאני רוצה לעשות באחד המחקרים שלי היא לבדוק אם אנחנו יכולים לאמן אנשים עם דיכאון לשמר את הרגש החיובי לכמה שיותר זמן, אפילו אחרי שהגירוי החיובי נעלם. אז איך ניסוי כזה נראה? בעצם אני עושה עכשיו שיתוף מסך. הנבדק בא למעבדה ויושב מול המחשב. ועל המחשב מופיעות שתי תמונות. תמונה אחרי השנייה בהפרש של כמה שניות. ואני שואלת אותו, לאיזה תמונה יש עוצמת רגש גבוהה יותר?
נעשה את זה עכשיו ביחד. אז הניסוי נראה ככה. תמונה אחת. תמונה שתיים. אוקיי? עכשיו תחשבו איזה תמונה עוררה רגש גבוה יותר אצלכם. ואז צריך להחליט. לקבוצה השנייה אני שואלת שאלה שהיא קצת טכנית. אני אומרת להם לאיזה תמונה יש בהירות טובה יותר. בעצם איזה תמונה בהירה יותר מבין השתיים? ומה שקורה זה שהקבוצה הראשונה שהם צריכים לשמר את הרגש, הם בעצם חייבים לשחזר את התמונה בראש שלהם ולהתחבר אליה מבחינה רגשית כדי שיוכלו להשוות אותה לתמונה השנייה שעלתה. ובעצם ככה אנחנו מלמדים אותם לשמר את הרגש החיובי גם אחרי שהגירוי נעלם. אז אחרי מטלה כזאת, אנחנו חושפים את כל הנבדקים, אנחנו מראים להם סרטון חיובי. סרטון שאמור להצחיק. ואנחנו מבקשים מהם לדרג את מצב הרוח שלהם במשך הסרטון, וגם אחרי שהסרטון נגמר בדקה, דקה וחצי. ואנחנו רוצים להראות שאנשים שאימנו אותם להפנות את הקשב לחיובי, בעצם הצליחו לשמר את החוויה, את המצב הרוח החיובי שלהם, גם אחרי שהגירוי נעלם, יותר מאשר הקבוצה השנייה. והמטרה של מטלה כזו היא בעצם לשלב אותה בטיפולים קוגניטיביים לדיכאון. הטיפולים שקיימים כיום, שמוצאים כיום, הם בעצם ממוקדים בשלילי. איך להפנות את המבט מדברים שליליים לדברים שהם פחות שליליים. איך להתנתק ממחשבות שליליות. וזה לא תמיד מצליח, זה לא תמיד אפקטיבי, וקצת קשה לעשות את זה בעצם. ומה שאנחנו מציעים זה דרך אלטרנטיבית, זה בעצם לנסות ולקחת את החיובי שהוא כבר שם, ולנסות ולהתעמק בו ולהתחבר אליו. אז נכון שהחלום להיות פסיכולוגית קלינית קצת התרחק, אבל אני חושבת שאני עדיין שם. הרצון שלי להבין את ההתנהגות האנושית קצת השתכלל, החלום השתכלל מעט, ועכשיו אני חושבת שאני רוצה לנסות להשפיע על החוויה האנושית. בעצם המטרה העליונה עכשיו מבחינתי היא לקחת את הדברים שאנחנו עושים ובונים באקדמיה ולשלב את זה בקליניקה. אז נכון שקצת התבגרתי בין מחקר לטיפול, למאמרים באנגלית, אבל אני עדיין מאוד נאמנה לעצמי, ולפעמים בא לי פשוט לצבוע את כל השיער לאדום, לגלח את כל השיער. אבל מעניין איך המנחה שלי תקבל את זה עכשיו. תודה רבה.